רש פה תת סעיף בית. לא? כן, כן, כן. לא אמרתי להם... לא, כן, זה פתחה לי. מה עשית? רש פה תת סעיף בית. במקום, אנחנו דיברנו הרי על מה אנחנו עסוקים פה, בסדר, סעודה שחרית של שבת, ודיברנו על חובת הקידוש, נכון? זה השבוע שעבר. עכשיו, מה קורה עם אין יין? סעיף ב' במקום שאין יין מצוי, הווה שחר. ושאר משקיעים, חוץ מן המים, חמר מדינה. ומקשין עליו. ואם אין לו שחר ושאר משקיעים, אוכל בלא קידוש. ככה אומר השולחן ערוך. אם אי אפשר לעשות קידוש על הלחם כמו בערב? זהו, אנחנו הולכים ללמוד את זה היום, חכם שמואל. במקום שאין יין מצוי יבא שחר, שחר, הכוונה משקה פיסקי. חריף. למה קוראים לו שחר? כי הוא עושה את האדם שיקור. לכן קוראים לו שחר, עושה את האדם שיקור. במקום שאין יין מצוי יבא שחר ושאר משקיעים, חוץ מן המים, חמר מדינה, נקרא משנה ברורה. במקום שאין יין מצוי משמע, די במקום שהוא מצוי, אין לקדש, במקום שהוא מצוי, אין לקדש על השחר, ושאר משקיע. ועיין לאל, סימן רש עין בית, סעיף קטן כף תת, במשנה ברורה מה שכתבנו שם. לנוהגים להקל בזה בשחרית במדינותינו. ומכל מקום מזמן המובחר על היין, הוא. ולעניין יש, עיין שם בדיבור המתחיל על שחר. טוב. עכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה שהיא סוגיה מעניינת, חשובה. עיקר הסוגיה היא לא פה. עיקר הסוגיה היא בסימן רש עין בית. סימן ערב, רש עין בית. שם אנחנו נלך ללמוד את הסוגיה הזאת עכשיו. מה עושים? כשאין יין. עכשיו, ברור. גם על פי השולחן ערוך וגם על פי ראשונים שתמיד עדיף לעשות קידוש על יין, תמיד. על זה חכמים תקנו קידוש. מתי יין כל כך חשוב? מתי זה יין הזה כל כך תופס מקום? על יין מיד תנך ש... מיד תנך מהכוונות. מה? כמובן יין. כן. כמו שאתה אומר שלום. זה היה ניסוך היין כל קורבן. מהתנך, מהתורה זה כזה, זה היין הוא הכי חשוב. וחכמים, כשהם תקנו מצוות, תקנו את המצוות על היין. זה מעניין, לפני שכתוב בתנך, למה התנך תפס את היין כדבר כל כך חשוב? זה מצוי, זה היה מצוי. אנשים שתו יין, היה נחשב, אני מבין. אבל האם יש משהו בתוך היין, שזה משהו מעבר, כאילו לסוד משהו, שאנחנו לא מבינים, או שאנחנו לא רואים? יש שני סוגים של משקים, שהם מאוד מיוחדים. אתה שואל טוב. אז קודם כל, בואו ניתן את המקור הפשוט שיש בתורה. דגניך, תירושך, ויצריך. מה זה? אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע.
נכון או לא? כן. דגניך, תהיה ראשך, ויצריך. דגניך, זה לחם, זה דגנים, לחם. תהיה ראשך, יין. יצריך, שמן. שלושת הדברים האלה בסיס קיומו של האדם. עכשיו הסיפור הזה שלהם, סיפור ישן נושן. מה עושה נוח יוצא מן הטבע? קרם. עכשיו, מה מיוחד בדבר הזה? זה שהוא השתקר, זה לא לטובה, זה רק מלמד אותנו שיכול להיות בסכנה. אבל מה מיוחד? יש שני משקיעים שהם מיוחדים. שמה, מה מיוחד? שכשאתה מוציא את המשקה שכלול בפרי, אתה מוציא ממנו דבר שהוא יותר חשוב מן הפרי. דבר מאוד מעניין. אם אתה לוקח ענבים ומוציא מתוך הענבים מה שכלול בענבים, אתה מקבל דבר שהוא יותר יקר מן הענבים. אגב, פעם שמעתי דבר שבאמת, כששמעתי אותו, למדתי משהו, אומר לי, אתה יודע שרוב גידולי הענבים הם בכלל לא לאכילה? הכמות של הענבים שמוכרים בשוק, כדי שאנשים יקנו ענבים ויוכלו ענבים, זה כמות קטנה. רוב הענבים, טונות על גבי טונות, זה ליין, זה בכלל לא לאכילה. מה שמגדלים, אנשים מגדלים, קרמים, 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 זה לא כדי שימכרו את זה את הענבים משהו, זה כדי שימכרו את זה ליצרנים של היין. אותו דבר לגבי זיתים. המשקה שיוצא מן הזית הוא הרבה יותר חשוב מן הזית עצמו. הרבה יותר חשוב, כי הזית, מה? הזית, בסדר, אמרת, אכלת זית אחד, שניים, שלושה. אבל כשאתה מוציא מן הזית את השמן, השמן הזה יש לו אינסוף תפקידים. אינסוף תפקידים. אתה לוקח את השמן, אתה משתמש בו להעיר. ככה מדליקים את המנורה. זה השימוש אז. זה השימוש. וגם היום מדליקים נרות. ואתה משתמש בשמן למאכל. אתה משתמש בשמן כדי לטבל. אתה לא יכול לחיות בלי שמן. לך תגיד למישהו שיבשל לך במדבר בלי שמן. לא יכול. אין אפשרות כזאת. זאת אומרת, מה אתה מגלה? זה מה ששלום שאל. שהמשקה שיוצא מן הפירות האלה הוא הרבה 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 יותר חשוב מאשר הפרי עצמו. לכן פתאום אני אוכל ענבים ורר בורא פרי העץ. אני שותה יין, אומרים, לא רק רע, זה לא, זה ברכה אחרת. מה הברכה? בדרך כלל משקה שיוצא מפרי יורד בברכה. על הפרי עצמו אני ברך, או בורא פרי עץ, בורא פרי אדמה. אם אני מוצא ממנו משקה, שהכל. במקרה של היין, אתה עולה בברכה. על הזיתי, על הענבים, בירכת בורא פרי עץ, על היין, בורא פרי הגפן. למה בורא פרי הגפן? גם הענבים זה פרי הגפן. היה הענבים, זה לא פרי של הגפן? יפה. לא, לא, לא. עיקר הגפן זה לא בידי בשביל שתאכל ענבים. עיקר הגפן זה כדי שתשתה יין. יש בזה סוד. ועוד דבר אחד חשוב מאוד שנדע, שהיין משפיע על הנפש, לא על הגוף. בגלל זה, כשיש מיץ ענבים ויין, מעדיפים את היין. כי זה משפיע על הנפש. זה משפיע על הנפש. נכון. משפיע טוב או רע? תלוי.
והיין ישמח לבבנוש, כתוב. במידה. מה? במידה שאתם. לא, זה תלוי באדם. יש אדם שהוא לא מסוגל אפילו טיפת יין, ויש מישהו ש... אבל באופן כללי, והיין ישמח לבבנוש. נכנס יין, יצא סוד. יין בגימטריה זה סוד. גם שחר, זה משפיע על הנפש. מה? שחר. גם השחר הוא משפיע על הנפש, אבל הוא לא משפיע כמו שהיין משפיע. לא משפיע, זה לא אותה השפעה. בקיצור, כל זה למה? ואז אנחנו מבינים מתוך זה למה חכמים קבעו את המצוות הכי חשובות, קבעו על היין. נכון. ברכת אירוסין. ברכת חתנים. ברכת אירוסין. ברכת חתנים. ברכת ברית מילה, ברכת פדיון הבן, קידוש, הבדלה, מה, מה? כל פעם שיש איזו מצווה חשובה, יין. יין, תברך בורא פרי הגפן, יין. הבנתם? זאת אומרת, אז לכן בואו נחזור ליסוד. היסוד הוא שאם יש יין מצוי, עיקר הקידוש צריך להיות על היין. עכשיו, מה זה נקרא יין מצוי? זה שאלה. אבל זה כך אומר השולחן ערוך. במקום שאין יין מצוי, אבי שחר ושר משקין חוץ מן המים, חמר מדינה, מה ההגדרה של חמר מדינה? הוא משקה שאינו חמר מדינה, הסכימו הרבה אחרונים, דהן מקדשין אפילו בשחרית. בדומיה דקידוש הלילה תקנועה, ופרטי הדין של חמר מדינה, מבואר לכמן בסימן רש צדיק וב, משנה ברורה לעניין הבדלה ועודין כאן. חמר מדינה, מה זה נקרא? חמר, חמרה זה יין. אבל למה אתה מוסיף לזה מדינה? אם אתה אומר סתם יין, זה אותו דבר בכל העולם. חמר מדינה זה יין של אותה מדינה. מה זה יין של אותה מדינה? זה משקה חריף שנוהג באותו מקום. בסדר? טוניסאים בוכה, רוסים וודקה. הבנתם? מה? שם ירחם. הבנתם? זאת אומרת, זה אותו משקה חריף שנוהג באותו מקום. לכן קוראים לו חבר מדינה. כמו שבכל אחד ואחד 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 ואחד. היש, מה זה אצל אשכנזים יש? ככה הוא אומר, יש. יוד, סתכל, ולעניין יש. זה מילה ביידיש. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? שלוש שורות מן הסוף. ולעניין יש. במשנה ברורה? כן. מה, אתה לא מכירים את זה? יין שרף. יין שרף. כתוב כאן יין שרף. זה יין שרף. זה קסננציג, 96 גרד. זה הנה, בבקשה. מה זה, איך עושים אותו? זה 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 מה שמוכרים בבית מרקחת את האלכוהול. כן, לאמא שלי הייתה עושה עם זה לא הייתה שמים בזה סוכר, קצת מים ו תפוזים, קליפות תפוזים, וזה עם זה הבא עשה קידוש. בליון לא היה יין כל הרתם. לוקחים לבית מרקחת, קונים אלכוהול. כן, עושים שנאפס. מה? שנאפס. שנאפס, כן. לקחו אלכוהול, 70, רק שתבין, מדובר ב-70 מעלות. 70 מעלות. שמו בזה סוכר, שמו בזה קליפות תפוזי, זה היש. הבנתם? יין צרף קבלים לזה. אז מי שלוקח את זה, זה חיתוי. זה מנקה סופית. כי לא היה יין כשר מצוי. שתבינו, היין היה מאוד יקר,
וגם היו מקומות לא היה יין כשר. לא היה יין כשר. בליון היה יין כשר רק בפסח, עד שנת 80. אצלנו באמריקה היה. באמריקה היה. שואל, כל שבת לא יהיה קשר? לא. לא, עשינו עם ה... עם הנביאים היה... איך קוראים את זה? מצנבים. מצנבים. היא עשתה לבד. סוחקת. קנינו הנביאים, והיא שמה את זה ב... סוחקת. היא סוחקת את זה. סוחקת. זה, מן זה היא עשינו קידוש. לא, איפה אתם באמריקה? לא, אבל... המחסור הוא רק בחוכמה. סליחה, אבל היה חוק הייבוש באמריקה, לא? סליחה? חוק הייבוש היה... שנות ה-30. כן, אז איך עשו קידוש? שנות ה-30, אז לא יודע, אבל אני... אז אוקיי. ואז אני זוכר... אצל היהודים... תסמוך עליהם. עולם התחתון היהודי. הוא כותב... ושאר המשקין חוץ מן המים, זאת אומרת שאפשר לעשות קידוש עם מיץ תפוזים? לכאורה, אם זה נחשב לחמר מדינה. זה השאלה. בזה אנחנו נכנסים לשאלה הגדולה. מה נחשב לחמר מדינה? האם באותו... עכשיו אנחנו נוהגים להגדיר את זה ככה בהלכה. איך אנחנו מגדירים את זה בהלכה? אנחנו נוהגים להגדיר את זה בהלכה, משקה שנוהגים לכבד בו אורח חשוב. אז יש בבני ברק, יש מפעל של חמר מדינה. בבני ברק יש מפעל כזה. נקרא חמר מדינה. לא, קוקה קולה. לא, אבל... אני זוכר, הסבא שלי היה, כשהיו אורחים, הוא היה מוציא את הבקבוק של שנאפס, בבקשה, הנה הוכחת את ההגדרה. באלזס, כל שבת בבית הכנסת. איפה ב? באלזס. באלזס? כל שבת בבית הכנסת הם עשו קידוש על שנאפס. על שנאפס? על שנאפס, כן, בטח. שנאפס, מי מתווכח עם זה? טוב, בקיצור, זה העניין. אז הוא אומר לה, עכשיו כדי להבין טוב את העניין הזה, אנחנו באמת צריכים ללכת לסימן רשע עם ב' תחזרו אחורה, סימן רשע עם ב' סעיף ת' אבו נון 99 רשע עם ב' סעיף ת' עתק במקום שני בדיוק שמה נמצא עיקר הדין הזה מי לא מצא? דוד? 101. במקום שאין יין מצוי, יש אומרים שמקדשין על שחר ושאר משקין חוץ מן המים, ויש אומרים שאין מקדשין נקודה. יש אומרים שמקדשים ויש אומרים שאין מקדשים. בסדר? זה לפי הכללים של השולחן ערוך, משמע שדעתו היא שאין מקדשים. לפי הכללים, יש לנו כללים בשולחן ערוך. כשהשולחן אומר יש ויש, הלכה כויש. ולראש. בלילה לא יקדש על השחר. מה זה הראש? מה? הראש, הפרשן. כן. הראש זה הראש, רבנו משה. אוקיי. בסדר? ולראש, בלילה לא יקדש על השחר, אלא על הפת, אם אין יין. אל תשכחו את הכותרת. במה אנחנו עסוקים? במקום שאין יין. אומר הראש ככה, בלילה אין יין, לא יקדש על השחר, אלא על הפת. ובבוקר יותר טוב לקדש על השחר.
שיברך עליו שהכל קודם ברכת המוציא. שאם יברך על הפתחילה, אין כאן שום שינוי. מה ומה? למרות שימת השבוע. אין שום שינוי בין אוכל וקידוש. ומה בערב? הבנת? ובערב, אם הוא מקדש על הפת? בוודאי שיש שינוי. למה יש שינוי? כי אם אני מקדש על הפת בערב, ויכולו השמיים וארץ וכל צבאם, ברוך אתה השם בו המוציא לכם מן הארץ, ברוך אתה השם זכר למעשה בראשי, זיכרון למעשה ולתכל להמיך לקודש, ברוך אתה השם מקדש השבת. מקדש השבת. אבל זה לפני, זה לפני הקידוש. הבנת? בערב יש שקר, ביום, אתה מברך, אתה הולך, נותן ידיים, מברך המוציא לך מן הארץ. אומרים, מה קרה? קידוש, איזה קידוש, אנחנו אוכלים עכשיו. ברכת המוציא לך מן הארץ, זהו, אנחנו עכשיו אוכלים. לא רואים בכלל שהדבר הזה נעשה לשם קידוש. בערב שיש לנו את הנוסח של הקידוש, אז רואים שכשאתה מברך, אתה מברך לשם הקידוש. בסדר? אז מה כותב על זה על הראש, השולחן ערוך? ודברי טעם הם. כלומר, סיכום. אם אין יין, השולחן ערוך מביא דעה שמברכים על השחר. יש דעה שלו, ואומר השולחן ערוך, הכי טוב זה שיטת הראש. מהי שיטת הראש? אם אין יין, שיטת הראש זה בערב על הפת וביום על השחר. ועל זה כותב השולחן ערוך שהם דברי טעם. נראה את המשנה ברורה. אנחנו עכשיו בסעיף חף דלת. במקום שאין יין מצוי, יש שומרים שמקדשים על השחר, קו דלת. ודווקא במקום דאבי חמר מדינה, דהיינו שאין יין מצוי בכל העיר. בשנה הזו, מה שסיפר לנו חכם שמואל, שלא היה להם יין בליון, ועיקר שתייתן הוא משחר, ושר משקין, שנפס, ואם יש שם יין, אלא שהוא ביוקר, מקרה מצוי. זה לא נקרא שיין לא מצוי. הוא ביוקר, תוציא על זה כסף. כי מוצאים כסף על הוצאות השבת. ואם אין יין ישראל מצוי, אף על פי שיין אינו יהודי מצוי, כלומר, בדיוק מה שסיפר שמואל, אין יין כשר, יש יין, אבל אין יין כשר. זה נקרא מצוי או לא נקרא מצוי? לא מצוי. זה נקרא לא מצוי. פשיטה. מצוי לא מקרה, לא מקרה מצוי. זה נקרא פשיטה, נכון, זה ברור, כן. לא, יכול להיות שמשה יגיד, תשמע, זה, אם גוי נגע ביין, זה רק איסור דה רבנן. ומכיוון שזה רק איסור דה רבנן, אז אפשר אולי שבכל זאת נקל ונשתמש ביין לא כשר. כן, היום יש בארץ יין לא כשר, כן, אתם יודעים את זה. אפשר לצעוק, כן. יתחון. לא, לא, מה פתאום, יביא מצ'ילה, מבולגריה, מקוסטריקה, ממה שאתה רוצה, יביאו לך יין. רבותיי, יש יין לא כשר. רק שתהיו מודעים לזה, אל תיקחו בקבוקים בלי לבדוק אם הוא כשר. יין לא כשר. למה? כי היום היבוא, תעשיית האוכל, הכל פתוח. הבן אדם מחפש מחיר, הוא לא מתעסק בכלל בכשר או לא. זה, יש כמובן כאלה שמקפידים. אז איך מתמודדים עם זה? על כל היין כתוב כשר. לא, אני לא אמרתי, אם כתוב כשר, כן,
אבל יש בקבוקי יין לא כתוב כשר. דווקא כתוב לא כשר. כן? כן. לא כתוב לא כשר. ראית שכתוב כשר? כן. לא, לי, פעם מישהו סיפר לי שהוא היה ביום שישי, חזר הביתה, והוא פתאום רואה שלט גדול בצד הכביש, יין מעולה בזול. עצר, שואל את המוכר, אומר לו, מה זה? אומר לו, תשמע, הגיע יין מצ'ילה, אתה לא מאמין, יש מבצע. קנה ארגז, חזר הביתה, לקחו בקבוק, להגיד קידוש. אשתו, אני מכיר את הבן אדם, היא אומרת לו, תשמע, נראה מוזר. היא אומרת, מה מוזר? אני לא רואה שהוא, אני לא רואה כתוב על הבקבוק, בשום מקום לא כתוב כשר. מה פתאום לא יכול להיות? אני קניתי עכשיו את זה, אני יודע. מסתכל, לוקח את הבקבוק, סובב ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, למעלה, למטה, לא כתוב כשר, לא היה כתוב לא כשר. לא היה כתוב כשר. אמר, לא נעשה קידוש. ביום ראשון חזר למוכר, אומר לו, תגיד לי, מה זה הסיפור הזה? אני לא ראיתי כתוב כשר. הוא אומר, נכון, יין לא כשר. כתבתי כשר? כתבתי יין בזול, לא כתבתי כשר. יש פה בחנויות של יין. בטוח שיש יין לא כשר. מוכרים, מוכרים כשיין... ברור. סתם יין. ברור. סתם יין. אני באופן אישי גם לא משתמש ביין מחול, אבל חוץ מזה, תדעו לכם, תהיו מודעים לזה. יש יין לא כשר. כן. הייתי במחנה יהודה, היה במבצע ככה, לקחתי שני בקבוקים, עצה הביתה, והייתי פה, אין כשר, מה קרה פה? עצבתי, אבל שמים את זה בצד, זה לא בשבילך. זה לא בשבילך. לא, יש מוכרים שכשרואים כיפה, אומרים זה כל זה לא, אבל אני, הגיס שלי הוא קנה לי שתי בקבוקים, בא עם שתי אצלנו לאכול, עם שני בקבוקים כאלה, ראיתי, סליחה, זה לא קשה. הנה, בבקשה. הנה, חכם אליהו, חזר ממחנה יהודה. מי היה מאמין? מחנה יהודה לא קשר. הם, אבותינו לא שמעו דבר כזה. אבל הנה, הנה, בבקשה, גם הוא. בכניסה של החנות, בצד שמאל, יש פה מקום מיוחד למבצע. לקחתי את זה. מסקנה להסתכל על מה שכתוב על הבקבוק. אם המוכר הוא הגון, אז צריך לרשום את זה. זה חשבון אחר. אם המוכר לא רוצה להרוויח כסף, אבל אם הוא מוכר שרוכר... אולי יש אנשים שלא אכפת לזה. נכון, אתה צודק. כמו החנות... מישהו אמר לי שפעם גם נכנס לאיזה מסעדה, ואמר לו, זה אומר לו, אתה לא יכול להיכנס לפה. גם בכניסה לחנות על ידינו, כתוב לא כשר על הדלת. קשטן. חנות לידינו. קשטן. פה, בצד השני. כתוב לא כשר על הדלת. לא כשר על הדלת, נו. זה היה בסדר, עגול? מה, כל החנות אוכל בבקשה? לא, הם מוכרים את זה לרוסים גויים. לפני עיוור לא תיתן מכשור. יש פה חנות. מה? הם מוכרים כל מה שאכלו ברוסיה. כן. הם מוכרים שיש רוסים לא... אז החנות הזאת, הם מוכרים לכל אלה זה. אז כל החנות בבקשה. לא, אסור להיכנס לשם. אתה לא מאמין מה שיש שם. אבל יש יותר... מה שיש ברוסיה. אבל יש יותר גרוע, יש שלדיה. שזה יהודים שפתוחים בשבת. מי אמר לך? פתוחים בשבת. אבל מי אמר לך שזה יהודים? זה הבית יהודי. אתם כאן, אתה ידעת. כאן אני מזמן אמרתי לא להיכנס לחנות הזאת. אני רואה אנשים עם כיפה נכנסים. לא הבנתי איך הם נכנסים לשם. לא, אבל לא באתי עכשיו, זה הנושא. הנושא בקיצור, מה למדנו עכשיו משנה ברורה, רבותיי? יין, לא כשר, מצוי, זה לא נקרא מצוי, כי מבחינתנו המצוי, זה שזה כשר, זה פשוט, נכון? הלאה, קדם הלאה. ושאר משקין. אתה חוזר לסעיף. אני חוזר למשנה ברורה. לא, באמת. רש עין בית, אני לא זז מרש עין בית עכשיו. אני ברש עין בית, סעיף כ"ה במשנה ברורה. ושאר משקין, וחלב ושמן, אין בכלל זה.
זה לא נחשב לחמר מדינה. דעה אינו חמר מדינה, דעין רגילים לשתותו למשקה. ומה שכתב חוץ מן המים, רצה לומר, אף עם שתיית כל המקום ההוא הוא רק מים, נגיד מקום אחד, זה מה ששותים, רק מים, תגיד זה מקום מדינה. אפילו הכי אין דינו לקרות חמר מדינה על יד הזה. ואודות יין שרוף, עין לקמר, זה עין יאוב, זה השנפס שדיברת עליו. יש. יש, יין שרוף. חוץ מן המים, האלה כמיים, המשלבורה, קו זין בראש, ולראש. גם הראש סבירה לה כיש אומרים הראשון. שמה? יש שם, במקום שאין יין מצוי, יש אומרים שמקדשים על השכר. אז אומר לנו המשלבורה שהראש סובך ככה, כמו הדעה הראשונה. אלא דכיוון דאפת בא לצורך סעודת שבת, חשיב תפה משחר לקדש בו בלילה. זאת אומרת, הראש אומר נכון, שחר זה בסדר, רק בלילה, למה אני מעדיף את הפת? בגלל שבלילה המות, על הפת, החלות, זה לצורך הסעודה, לכן זה יותר טוב שממילא אתה צריך לברך המוציא לכם מן הארץ על הסעודה, תעשה את זה כבר קידוש, נטילת ידיים, קידוש, ומזה תעבור ישר לסעודה. ולדינה, יש להיזהר לכתחילה שלא לקדש בלילה על שום משקה חוץ מן היין או פת אם אין יין בעיר, וכדלקמא דהרבה גדולי הראשונים מחמירים שאינו יוצא בזה ידי קידוש, וגם המחבר לא יחיה בזה להלכה. ואם כן, לפי הראש השחר זה בסדר, אבל לא בלילה. בלילה יש לך יותר טוב מזה. ממילא אתה צריך לברך המוציא, תברך ישר את הזה, את הקידוש, ותמשיך את הסעודה על הפת, ומניח ידיו עליו, על הפת, עד גמר הקידוש. כמו שכתבנו בסימן תפג, והטעם זה כמו שצריך. לאחוז בידו הכוס של הקידוש, כך צריך לאחוז הפת בידו כשמקדש על הפת. עכשיו הוא הזכיר פה חלב, למה לא עושים כאילו חלב? למה לא לחלב, אתה שואל? אתה ראית פעם שבא אליך אורח ואתה חיבדת אותו בכוס חלב? לא חושב. קפה כן. זה בדיוק השאלה. יש אומרים שכך. אבל הבדלה כן עושים לפעמים על חלב, הנה אין משהו אחר. אני יודע. לא, אבל הוא שואל למה, משנה ברורה אומר שלא. הוא מזכיר. כתוב. לא חלב, לא הושך. לא היו... שמל, הבנתי, אי אפשר לשתות. אבל חלב, אפשר לשתות. המשנה הברורה אומר שבזמנם לא היו רגילים לכבד אורח בחלב. לא היה קורה דבר כזה שאורח נכנס אליך ואתה אומר לו, מה אפשר לכבד אותך? אז אומר, תשמע, אני אתן לך כוס חלב. גם היום אני לא כל כך חושב שקורה. יכול להיות משהו אחר, כמו שנאמר, שאדם יגיד, מה, אתה רוצה קפה? עם חלב או בלי חלב? עם חלב או בלי חלב? בארץ, עם חלב. בחוץ לארץ, זה לא עובד. אחרי צריך לבד מישהו, אז נותנים לו קפה, אספרסו, אמיתי. אז לכן יש אומרים שבאמת אפשר לקדש על קפה. רק יש לנו קצת בעיות. כי אם מדובר בקפה, איך אתה שותה רביעית קפה רותח? לא רותח, אבל רותח.
יכול להיות קפה קרח. פייס קופי. לא, אם יש חלב זה כבר לא רותח. קפה עם חלב, שזה לא רותח, זה חם. לא, אני דיברתי על מה ש... חוץ לארץ לא נהגו לכבד מישהו בקפה עם חלב. רק על זה אני אומר. אני מסביר לאליהו למה בעצם הוא הזכיר את החלב. אני שותה קפה רק עם חלב, וזה עם חלב לא חם ביותר. חשבתי על זה עכשיו. יכול להיות שמה שיוצא בי הבהמה, מה זה יעיל? זה מי הצמח. זה לא בהמה. עכשיו, החלב זה בהמה. ואני יודע, אני לא בכלל, חוץ ממה שאני אומר, אני לא אומר שום דבר. אבל אני רואה פה הבדל בין החלב ויעיל. אין את זה צמח. אצלם זה בהמה, זה לא קורה. יכול להיות, אני יודע. יש אולי עוד משהו, נשים בסעודות שבת, אוכלים בשרי, אז תשים להם עכשיו חלב. כן, אתם מביאים טעמים שיש להם משמעות לטעמים שאתם אומרים, אבל זה לא הטעם העיקרי. הטעם העיקרי זה שזה יחשב כמשקה חשוב בכל מקום. כשאני אומר חמר מדינה, זה לא ש... אצלך הוא נחשב לחשוב. יכול להיות שבין... כמו שהוא אמר, ירד, תשאל אותי, כשאני צמא, תשאל אותי מה המשקה הכי חשוב אצלי, התשובה שלי, מים. בסדר? כשאני צמא, אל תגיד לי עכשיו מה שאתה... את הכי חשוב בשביל. אבל זה לא חמר מדינה. למה? כי באופן כללי, למה זה קשור, אגב, לזה שאתה מכבד? קידוש זה משום כבוד היום. כשאני עושה קידוש, זה כדי לתת חשיבות למקום, לזמן שנקרא שבת קוידש. לכן אני לוקח משקה שמכבדים בו. עכשיו זה ששלום אוהב לשתות קפה עם חלב, כל הכבוד זה בסדר גמור. אבל השאלה, אם זה נותן, אתה לוקח עכשיו נס קפה עם חלב, האם זה נותן חשיבות, כן? כשאומרים, בוא נרים כוסית. ראית פעם שמישהו לוקח ככה נס קפה עם חלב? בוא נשקיל, בוא נשתה כוסית, בוא נשתה לחיים, בוא נכבד את אירוע מסוים, ואתה תראה מישהו מרים את הכוס שלו עם נס קפה וחלב? לא. זה בדיוק העניין. העניין הוא לא הטעמים. הטעמים יש עוד הרבה טעמים. אבל הטעם העיקרי ששייך לעניין שאותו אנחנו לומדים, הוא האם זה נותן למעמד של הקידוש חשיבות, כבוד. כי בזה אני מראה, מה אני, למה אני עושה את זה? כי אני רוצה להראות שהיום הזה הוא שונה... זה נקרא לקדש את השבת בכניסתו וביציאתו. אני רוצה להראות שיש הבדל בין היום הזה. יום הזה על יום מים רגילים. אני שותה מים. פתאום בשבת קודש, יין. כן, אני רוצה להראות אותו דבר כשאני עושה מצוות. אני רוצה להראות את החשיבות של המצווה. חתן וכלה נכנסים לחופה. אני רוצה להגיד, רבותיי, זה מעמד. נעשה פה קידוש, אותו דבר ברית מילה, זה מעמד, בוא נעשה קידוש, אותו דבר, כל המצוות שאנחנו רוצים לתת להם מעמד של חשיבות, אנחנו עושים על זה קידוש, זה העניין. כל הטעמים האחרים, יכול להיות שכן, אבל זה לא, גם אם אגב הדבר אצלך, הוא אהוב עליך, מבין המשמע אני אוהב הכי טוב קפה עם חלב. בסדר, מצוין, אבל זה לא קשור עכשיו. זה צריך שזה יהיה חשוב לא רק בעיניך. זה צריך להיות חשוב, כי המעמד הוא כללי. בסדר? תאר לעצמך, מתי אם אנשים באים לקידוש, אתה תראה בן אדם לוקח עכשיו נס עם חלב. מה? זה ככה תראה לכולם את החשיבות של הקידוש? לא. זה ברור, זה הגיוני. כל אחד מבין את הדבר הזה. בסדר? זה העניין.
ולמדנו אם כן על הפת, ואז הוא צריך, באמת פה אמר לנו משנה ברורה דבר מאוד מעניין, שאם בערב אנחנו עושים קידוש על הפת, כמו שאני מחזיק את הכוס של הקידוש ביד בזמן הקידוש, גם כשאני לוקח את החלות כדי לעשות עליהם קידוש, אני צריך להחזיק את החלות כאילו במקום הכוס של הקידוש. אני עכשיו, זה דבר שחשוב להתפיד עליו אגב, שכשאדם עושה קידוש על יין, הוא צריך להרים את הכוס מעל המקום שבו הכוס מונח, לפחות טפח. ככה זה נקרא הרמה. הרמה זה שאתה מרים את הכוס לפחות בגובה של טפח מעל השולחן. כמו שאנחנו לומדים את זה, אגב זה, שאתה צריך לאחוז את הכוס, זה אומר שאתה צריך להרים אותו. להרים אותו לפחות טפח. הרמת כוסית אומרים. אה? הרמת כוסית. הנה עובדה. ככה קוראים לזה. שבת שלום. שלום.